חברים יקרים, אבנים. אבנים בדרך, לכל אורך הדרך של יעקב אבינו. החל מתחילת הפרשה, איכשהו בורח מעשיו, ולוקח מאבני המקום ושם אבן מרעשותיו. בבוקר למחרת, הוא שם את אותה אבן כמצבה. אחר כך הוא מגיע לחרן, שם יש אבן גדולה על פי הבאר, שהוא צריך לגול, לגולל את האבן מעל פי הבאר, בשביל להשקות את צון רחל. אחר כך כשהוא חוזר לארץ ישראל, ולבן רודף אחריו, הם שמים גל עד, זה גל של אבן, של אבנים, לעדות. וכשהוא חוזר לארץ ישראל, מגיע לבית אל, לוקח את האבן ושם אותה מצבה לפני השם שיהיה לבית אל. מה העניין של אבנים האלה? עד כאן אין לאבנים כמעט כל משמעות בתורה, ופתאום האבן מופיע לכל צעד ושעל בדרכו של יעקב אבינו. יש כמה מישורים ומשמעויות לאבן. א', אבן היא קשה, היא חזקה. אומר הרד"ק, היא בעצם מסמלת את האחדות, האחדות של עם ישראל, ולכן בית יעקב נקרא אבן ישראל. משם רואה אבן ישראל, אומר יעקב על ארץ הדווי שלו. דבר שני, אבן היא יציבה, היא עומדת לאורך זמן, ולכן מצבות הן עשויות מאבן. יש טווח ארוך ואבנים מחזיקות מעמד. דבר שלישי, אבנים הן החומר יסוד בשביל לבנות בתים. ולכן יעקב אבינו, הוא נדרש לבנות את בית השם, את בית אלוקים, מהאבן הזאת אשר הוא שם מצבה, יהיה לבית אלוקים. יש עוד בית שנבנה אצל יעקב אבינו, אבן מכילה את המילים אב ובן. אבות וילדים, יש את המשמעות שיעקב אבינו יחיד מאבות שממנו כל הילדים שיצאו הפכו להיות חלק מעם ישראל, לבלתי ייפרדו יותר, כי הם חתיכה אחת. בניין בית ישראל, עם ישראל, מתוך אחדות, מתוך יציבות, מתוך דרך ארוכה, אלו אבנים שמלוות לא רק את יעקב אבינו, אלא את עם ישראל בדרכו הארוכה. שיהיה לכולנו שבת שלום.